ברוכים הבאים למצגת על חילוק שברים. אבל נתחיל. לפני שנלמד ונפנים גישה אינטואיטיבית, אשר נלמד בווידאו אחר בקרוב, נלמד את הטכניקה של חילוק שברים. נגלה שזה לא תהליך קשה יותר מאשר הכפלה של שברים. אם נפתור כמה זה חצי חלקי חצי, כאשר מחלקים בשבר, או למעשה בכל מספר, זה זהה להכפלה במספר ההופכי שלו. לפיכך, חצי חלקי חצי דומה לחצי כפול 2 חלקי 1. פשוט הפכנו את החצי ל-2 חלקי 1. כן? המונה והמחנה התחלפו. למדנו בווידאו על הכפלת שברים שחצי כפול 2 חלקי 1 שווה ל-2 חלקי 2, וזה למעשה 1. זה הגיוני, משום שכל מספר שנחלק בעצמו שווה ל-1. חצי חלקי חצי שווה ל-1. בדיוק כמו ש-5 חלקי 5 שווה ל-1, ובדיוק כמו ש-100 חלקי 100 שווה ל-1. אנחנו מכירים את העיקרון הזה, זה עיקרון בסיסי. שתיים חלקי שתיים, האם גם שתיים כפול ההיפוך של שתיים שווה ל-1? שתיים כפול חצי שווה ל-1? כן. נעשה יותר כמה תרגילים כדי ללמוד שחילוק שברים אינו גישה חדשה. כאשר מכפילים מספר בהיפוך שלו. כמה זה 12? חלקי 4. התשובה פשוטה, אבל נשתמש בשאלה כדי לראות ש12 כפול 4 זה אותו דבר בדיוק כמו 12 כפול רבע. זה שווה 12 חלקי 4, שזה כמובן 3. ו-12 רבעים זה רק עוד דרך לכתוב 12 חלקי 4. אז אלה שתי דרכים להציג את אותו חישוב. התרגיל הזה משקף לנו מה שאנו לומדים בווידאו הזה, אינו עיקרון חדש כלל, אלא פעולה בסיסית של חילוק במספר. ובכן, חילוק הוא, חילוק בכל מספר זה כמו הכפלה במספר ההופכי שלו. שם העברה, מספר הופכי הוא, אם יש לנו A, אז המספר ההופכי הוא 1 אינברס, הופכי, 1 חלקי A. המספר ההופכי של 2 שליש זה 3 חצאים. ואם 5 זה בעצם 5 חלקי 1, אז המספר ההופכי שלו זה 1 חלקי 5, חמישית. אבל נחלק כמה שברים. כמה זה 2 שליש חלקי 5 שישיות? שני שליש חלקי 5 שישיות. למדנו שזה אותו דבר כמו שני שליש כפול 6 חמישיות. והתוצאה היא 12 חלקי 15. נוכל לצמצם את המונה והמחנה ב-3, והגענו ל-4 חלקי 5. כמה זה 7 שמיניות חלקי רבע? שוב. זה אותו דבר כ-7 חלקי 8 כפול 4 חלקי 1. תזכרו, פשוט הכפלנו במספר הופכי של רבע. לחלק ברבע זה כמו להכפיל ב-4. זה כל מה שצריך לעשות. עכשיו נוכל להשתמש בקיצור דרך שלמדנו בווידאו על הכפלה. 8 חלקי 4 זה 2, 4 חלקי 4 זה 1, לכן התשובה היא 7 חלקי 2. אפשר לרשום את התוצאה כמספר מעורב במקום שבר מדומה. שבר מדומה זה שבר עם מונה גדול יותר מהמחנה. אז אם אנחנו רוצים תוצאה כמספר מעורב, נבדוק כמה פעמים 2 נכנס ב-7, התשובה היא 3 פעמים שארית חצי. ניתן לרשום את הצורה בשתי דרכים, עדיף להשאיר אותה ככה כי היא פשוטה יותר לחישובים. נפתור עכשיו כמה שיותר תרגילים בחמש הדקות שנותרו לנו. טוב? כמה זה מינוס 2 שליש? חלקי, נגיד, 5 חצאים. שוב, זה כמו מינוס 2 שליש, סליחה, כמו מינוס 2 שליש, כפול מה? כפול המספר ההופכי של 5 חצאים, שהוא 2 חמישיות. לכן התשובה היא מינוס 4 חלקי 15. כמה זה 3 חצאים חלקי שישית? פשוט מאוד, זה כמו 3 חצאים כפול 6 חלקי 1. נכון?
3 כפול 6, אפשר לצמצם, נכון, את ה-6, את ה-2, צמצמנו, ולכן יש לנו עכשיו 9. בטח קלטתם את העיקרון כבר, נפתור עוד כמה תרגילים. תמיד אפשר לשאול את הוידאו, ולראות את כל המצגת שוב אם ממש בא לכם. אבל נפתור מינוס 5 שביעיות חלקי 10 שלישים. נהפוך את התרגיל ל-5 חלקי 7 כפול 3 חלקי 10. פשוט נכפיל במספר ההופכי. אנחנו משתמשים באותו עיקרון לאורך כל הוידאו. מינוס 5 כפול 3 זה מינוס 15. 7 כפול 10 זה 70. אם נכפיל את המונה והמכנה ב-5, נקבל מינוס 3 חלקי 14. יכולנו לצמצם את זה גם פה, אם נצמצם 5, 2, נקבל מינוס 3 חלקי 14. אבל נעשה עוד שתי תרגילים. אתם בטח כבר שולטים בחומר, בואו ננסה את זה, זה חצי חלקי מינוס 3. מה קורה כאשר מחלקים שבר במספר שלם? למדנו כבר שכל מספר שלם ניתן לשכתם כשבר, לכן ניתן לכתוב חצי חלקי מינוס 3 חלקי 1, נכון? ולמדנו שחילוק בשבר זה כמו להכפיל במספר ההופכי שלו. לכן חצי כפול מינוס שליש. המספר ההופכי של 3 זה שליש. והתשובה היא מינוס שישית. עכשיו ננסה לפתור בדרך אחרת. אם יש לנו מינוס 3 חלקי חצי, אין בעיה. מינוס 3 זה כמו מינוס 3, מינוס 3 חלקי 1 חלקי חצי. זה כמו מינוס 3 חלקי 1 כפול 2 חלקי 1, זה שווה מינוס 6 חלקי 1, שזה מינוס 6. עכשיו נלמד משהו אינטיוטיבי. ולהבין איך עיקרון החילוק עובד. אם ניקח 2 חלקי שליש, למדנו שזה כמו 2 חלקי 1 כפול 3 חלקי 1, והתשובה היא 6. מה הקשר בין 2 שליש ו-6? נסתכל על זה גרפית. אם יהיו לנו שתי מגשי פיצה, הנה שתי מגשי פיצה, אולי כדאי עם זיתים? לא כרגע. שתי מגשים, ואז ניקח שני מגשים ונחלק אותם בשליש. אז נחלק כל מגש בשליש, צייר סימן מרצדס קטן, אנחנו חלקים כל משולש לשליש, נכון? כמה חתיכות יש לנו עכשיו? נספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6. יש לנו 6 חתיכות. אם נהרהר על העניין הזה זמן מה, נפנים את ההיגיון של הפעולה המתמטית. תרגיל אחרון כדי להטיש לגמרי את המוח. אם יש לנו מינוס 7 חלקי 2 חלקי 4 תשיעיות, אולי נהפוך את ה-4 תשיעיות לשלילי, אז זה מינוס 7 חלקי 2 כפול מינוס 9 חלקי 4, נכון? פשוט נכפיל במספר ההופכי של מינוס 4 חלקי 9. 9 כפול 7 שווה ל... 9 כפול 7, סליחה, מינוס 9 כפול מינוס 7 שווה ל-63, ו-2 כפול 4 שווה ל-8. לסיכום, למדנו מהווידאו איך לחלק שברים, ותקווה שעכשיו הכל ברור לכם, וכדאי להמשיך לתרגל. תשתוללו.